פרק ל"ו. ויקחו עם הארץ את יהואחז בן יאשיהו, וימליכוהו תחת אביו בירושלים. בן 23 שנה יהואחז במולכו, ושלושה חודשים מלך בירושלים. ויסירהו מלך מצרים בירושלים, ויענוש את הארץ 100 כיכר כסף וכיכר זהב. וימלך מלך מצרים את אליקים אחיו על יהודה וירושלים, ויסב את שמו יהויקים, ואת יהואחז אחיו לקח נכו ויביאהו מצרימה. בן 25 יהויקים במולכו, ו11 מלך בירושלים, ויעש הרע בעיני אדוני אלוהיו. עליו עלה נבוכדנצר מלך בבל, ויאסרהו בנחושתיים להוליכו בבלה. ומכלי בית אדוני הביא נבוכדנצר לבבל, ויתנם בהיכלו בבבל. ויתר דברי יהויקים ותועבותיו אשר עשה והנמצא עליו, הנם כתובים על ספר מלכי ישראל ויהודה, וימלוך יהויכין בנו תחתיו. בן 8 יהויכין במולכו, ושלושה חודשים ועשרת ימים מלך בירושלים, ויעש הרע בעיני אדוני. ולתשובת השנה שלח המלך נבוכדנצר ויביאהו בבלה עם כלי חמדת בית אדוני, וימלך את צדקיהו אחיו על יהודה וירושלים. בן 21 צדקיהו ומולכו, 11 מלך בירושלים. ויעש הרע בעיני אדוני אלוהיו, לא נכנע מלפני ירמיהו הנביא מפי אדוני. וגם במלך נבוכדנצר מרד, אשר השביעו באלוהים, ויקש את עורפו, ויאמץ את לבבו משוב אל אדוני אלוהי ישראל. גם כל שרי הכהנים והעם הרבו למעול מעל ככל תועבות הגויים, ויתמאו את בית אדוני אשר הקדיש בירושלים. וישלח אדוני אלוהי אבותיהם עליהם ביד מלאכיו השכם ושלוח, כי חמל על עמו ועל מעונו. ויהיו מלעיבים במלאכי האלוהים, ובוזים דבריו, ומתעתעים בנביאיו, עד עלות חמת אדוני בעמו עד לאין מרפא. ויעל עליהם את מלך כסדים, ויהרוג בחוריהם בחרב בבית מקדשם, ולא חמל על בחור ובתולה, זקן וישש, הכל נתן בידו. וכל כלי בית האלוהים, הגדולים והקטנים, ואוצרות בית אדוני, ואוצרות המלך ושריו, הכל הביא בבל. וישרפו את בית האלוהים, וינתצו את חומת ירושלים, וכל ארמנותיה שרפו באש, וכל כלי מחמדיה להשחית. ויגל השארית מן החרב אל בבל, ויהיו לו ולבניו לעבדים עד מלוך מלכות פרס, למלות דבר אדוני בפי ירמיהו, עד רצתה הארץ את שבתותיה, כל ימי השמה שבתה
למלות 70 שנה. ובשנת אחת לחורש מלך פרס, לכלות דבר אדוני בפי ירמיהו, העיר אדוני את רוח כורש מלך פרס, ויעבר קול בכל מלכותו, וגם במכתב לאמור. כה אמר כורש מלך פרס, כל ממלכות הארץ נתן לי אדוני אלוהי השמיים, והוא פקד עלי לבנות לו בית בירושלים אשר ביהודה. מי בכם מכל עמו אדוני אלוהיו עמו ויעל.